אז אנחנו נמצאים פה עכשיו ליד נקז מתם, בחוף הסטודנטים, דדו דרום, ואתם רואים את הזרימה של מים עם זיהום בתוכם. הנייר שאני מחזיק פה כולל דוח מעבדה שמראה שיש פה עשרות אלפי חיידקים צואתיים, פתוגנים, עוררי מחלות שזורמים בתוך עשרות אלפים ב-100 מיליליטר, כן? זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על סדרי גודל יותר מהתקן להשקיה בקולחין, וכמובן באלפי אחוזים מעבר לתקן רחצה. בתקן רחצה, שאנחנו נמצאים פה צמוד לחוף רחצה, תקן רחצה מדבר על מקסימום 400 חיידקים ל-100 מיליליטר של קוליפורמים צואתיים, ופה יש לנו 25,000, ומקסימום 100 של אנטרקוקים צואתיים, ופה יש לנו גם כן כמה אלפים של אנטרקוקים צואתיים. זאת אומרת, ויש לנו פה גם איקולי, שזה גם חיידק שהוא מעורר מחלות, כל מי שהתרחץ פה והרגיש אחרי זה חילות, שלשולים, בעיות בריאותיות, אחרי שהוא שחה כאן, שיכול להיות מאוד שזה קשור לזה שפה זורמים חיידקים שמעוררי מחלות אל הים ומזהמים פה את הים. משרד הבריאות דורש דגימה בחוף הים, אבל רק מול, בחוף המוכרז, מול סוכת המציל. זאת אומרת, במרחק של 50-60 מטר מאיתנו, ובמקום הזה אין שום דגימה של משרד הבריאות. אני כמובן שלחתי את הדגימות האלו כבר לפני שנה, עמותת צלול עשו את הדגימות האלו במים האלו כבר לפני שנתיים. אני באתי והצגתי את התוצאות גם מהקיץ האחרון, זאת אומרת מספטמבר, וגם לפני שנתיים הצגתי אותם בפני מאיר ברק, המנהל התפעולי של החוף, וראש אגף חופים יעקב זאב לופו, והם אמרו שהם יטפלו בזה, אבל הם בעצם לא חזרו אליי, לא נתנו שום טיפול, וכמו שאתם רואים, אין פה לא שילוט אזהרה, לא שאיבה של המים האלו וטיפול בהם. אנחנו עומדים פה ליד הזרמת שפכים, פשוט ככה, לתוך הים. יש פה בוודאות ביוב, ברמה מאוד גבוהה במים, אולי גם פסולת תעשייתית, אבל זה יתברר בהמשך. אני לא רואה כאן שלט, אני לא רואה כאן אף אחד שמסביר לאנשים, חוץ מדוקטור ארבל בעצמו, לא להיכנס למים. האנשים בכל זאת באים ומתרחצים ונחשפים לסכנות האלה. מה שאתם רואים פה זה נקז עירוני של האזור תעשייה הזה, רחוב חלוצי התעשייה. בנקז הזה המים, כמו שאתם רואים, שחורים, הריח, אתם לא יכולים להריח, אבל הוא פשוט מזעזע. אני במשך כמה חודשים מטעם עמותת צלול במחקר משותף יחד עם חקר ימים ואגמים, אנחנו דוגמים את הנקזים מחיפה ועד אקו, עד נאמן, עד נחל נאמן, ופה מצאנו כמה פעמים ריכוזים גבוהים מאוד של חיידקים, לאחרונה גבוהים ברמה של ביוב. זאת אומרת, יש פה 1,800,000 חיידקים קוליפורמים צואתיים בדגימה של 100 מיליליטר, אוקיי? זה ריכוזים של לפחות 50% ביוב, אוקיי? זה ריכוזים מאוד גבוהים. מעבר לזה, אנחנו דוגמים פה גם מתכות, גם נוטריאנטים. אין לי את כל התוצאות, אני גם לא אכביר במילים, אבל יש פה כנראה גם זיהום תעשייתי, ולא רק ביוב ביתי. הקוליפורמים צואתיים זה פשוט אינדיקטור לביוב ביתי, אבל הוא לא מספיק, אנחנו צריכים עוד אינדיקטורים, אנחנו רוצים ממש להיות ודאים עם זה, אבל כמובן שהעברנו את כל המידע גם לעיריית חיפה, גם למשרד הבריאות, גם למשרד הגנת הסביבה, לא פעם אחת ולא פעמיים. הם יודעים מה התופעה הזאת, לא רק כאן, פה התופעה הכי חמורה, אבל זה קיים גם בנקזים אחרים, וכרגע אין מענה, אני לא יודע, את אומרת, קיבלתי איזו תשובה מאוד לקונית מהמוקד העירוני שהנושא בטיפול, שום התייחסות פרטנית, מה הם מתכוונים לעשות לגבי זה, מאיפה מגיע הביוב הזה, אין התייחסות רצינית בינתיים. ואני תוהה, א', למה אין טיפול הולם, וב', איפה היינו אם לא היו עמותות כמו עמותות צלול, שעל חשבונן עושות את כל העבודות, האם אתם יכולים להרגיש בטוחים שהרשויות שומרות עליכם?